ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם יברך אתכם בכל מכל כל. יהי רצון שתהיה לכם שנה טובה ומבורכת. שתהיה לכל ישראל שנה מבורכת. שנזכה באמת להיות לראש ולא לזנב. שעם ישראל יזכה להיות עליון, כמו שכתוב בתורה בכמה וכמה מקומות. יש כמה וכמה הלכות שאנחנו נלמד אותן היום, שקשורות לראש השנה, במיוחד לשנה, לראש השנה כמו השנה שהוא יהיה צמוד לשבת, ונצטרך ללמוד כמה וכמה הלכות שקשורות לעירוב תבשילים, ועוד כמה וכמה עניינים של הלכה כפי אשר יספיק הזמן. אני רוצה להתחיל ברשותכם במה שאנחנו קוראים כולם בראש השנה, כל הפחות מנהג הספרדים, זה פיוט שנקרא אחות קטנה, וצריך ללמוד אותו ולהבין אותו, כי הוא למעשה רומז בתוכו עניינים רבים שקשורים לראש השנה. אז להתחיל בדבר הכי פשוט, להבין מי זאת האחות הקטנה שמדברים עליה. אחות קטנה שעורכת ועונה את תפילותיה. מי היא? מי זאת האחות הקטנה? אז כולנו מכירים כמובן את האחות הקטנה משיר השירים, שנקראת בשם הזה. ולמה היא נקראת אחות קטנה? מכיוון שעם ישראל, אתם המעט מכל העמים. עם ישראל הוא עם הכי קטן, היום הכי קטן. אתם העם הכי קטן בעמים. והיא מתחילה להתפלל ביום הזה, ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, אל נא רפנה למחלותיה. מה שכתוב על האחות הקטנה הזאת, אתם זוכרים כולכם, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותה, אבל כי עזה כמוות אהבה, קשה כשאול קנאה, רשפיה, רשפי אש שלהבת יה. כך כתוב על האחות הקטנה. מדובר פה גם על האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב את האחות הקטנה, וגם את האהבה שאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא. למה הדבר הזה כל כך משמעותי? מכיוון שיום הזיכרון, צריך לזכור, הוא לא יום שבא לזכור במקום לשכוח, אלא כל יום הזיכרון עניינו לעורר את האהבה הגדולה שיש בין הקדוש ברוך הוא לבינינו. כך אנחנו אומרים בתפילה, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך. לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. הזיכרון שמדברים עליו הוא זיכרון של אהבת עם ישראל לבורא ואהבת הבורא לעם ישראל. אהבת כלולותייך, כמו בכל כלולות יש אהבה הדדית. כך גם יום הזיכרון כולו בנוי על האהבה הדדית, גם על רחמים גדולים. הבן יכיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור אזכרנו עוד, על כן אמרו מאי לו, רחם הרחמנו נאום השם. הזיכרון הזה הוא גם זיכרון של הלב הומה, המו מאי לו. רחמים גדולים, רחם הרחמנו נאום השם. הזיכרון שהקדוש ברוך הוא זוכר אותנו, זה זיכרון של אהבה וזיכרון של רחמים. זיכרון שמביא גאולה גדולה. כל הפסוקים שעוסקים בזיכרון בתפילת ראש השנה, הם פסוקים שעוסקים בזיכרון או שהביא את גאולת מצרים, או שהביא את הגאולה העתידה. אלה פסוקי הזיכרון שאנחנו אומרים בתפילה. להזכירכם חלק מהפסוקים שאנחנו מזכירים אותם, מה הם? או פסוקים שאנחנו אומרים, וישמע אלוהים את נאקתם ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם את יצחק ואת יעקב, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל של מצרים מעבדים אותם ויזכור את בריתי. זה זיכרון שהביא את גאולת יציאת מצרים. או זיכרון שעוסק בגאולה העתידה. וזכרתי אני את בריתי אותך בימי נעורייך, והקימותי לך ברית עולם.
לכן אנחנו חותמים זוכר הברית. זה זיכרון שהשם זוכר אותנו. אבל, צריך לזכור, הזיכרון של האהבה הזה, שהשם זוכר אותנו, מביא לנו גאולה. כן, זוכר חסדי אבות, הוא מביא גואל לבני בניהם. הזיכרון הזה גם עורר את הזיכרון שלנו אליו. כשאנחנו אומרים בתפילה את יום הזיכרון הזה, מה הכוונה יום הזיכרון הזה? הזיכרון הזה זה זיכרון הדדי. כשהתורה אומרת זיכרון תרועה מקרא קודש, מי זוכר? מי תוקע תרועה? אז ההלכה אומרת, שולחן הגמרא אומרת, אנחנו זוכרים אותו. יום הזיכרון זה יום שאנחנו זוכרים אותו באהבה, ויום שהוא זוכר אותנו באהבה. זה הדדי. מהמילים זיכרון תרועה הגמרא לומדת שאנחנו צריכים לזכור פסוקי מלכויות, זיכרונות ושופרות. זאת אומרת, אנחנו מזכירים. יום הזיכרון מצידנו. הפסוקים שאנחנו קוראים אותם בתפילה, זה פסוקים שהוא זוכר אותנו וגואל אותנו. וזה לא סותר. זה כמו אחרים פה, בפיוט. כן? זה אהבה הדדית. ממש כמו שאנחנו אומרים בתפילה, בזה. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך. כמו שבכלולות, בחתונה, יש אהבה משני הכיוונים, כך יום הזיכרון זה יום שבו יש זיכרון משני הכיוונים. אותו דבר תקיעת שופר. כשאנחנו אומרים תרועה, איזה תרועה מדובר? רוב הפסוקים, אולי כמעט כל הפסוקים שמוזכרים בשופרות, הם תקיעה שתקע הקדוש ברוך הוא, שיתקע הקדוש ברוך הוא. זה השופרות שהיו במתן תורה, שזה לא אנחנו תקענו בשופרות האלה, וכל שופר חזק מאוד. לא אנחנו תקענו במתן תורה. השם נתן את הקולות האלה. או שופרות של העתיד לבוא, של הגאולה. יתקע בשופר גדול, הוא בא עובדים בארץ אשור, מדרכים בארץ מצרים. בשופרות שלו. השופרות של כל יושבי תבל ושוכני ארץ, כנסון השרים תירוך את כל השופר תשמעו. ויצא כברק חיצור, והלך בסערות תימן. השם בשופר יתקע. זה השם תוקע בשופר. ו... כשאנחנו אומרים זיכרון תרועה, מדובר על תרועה שלנו. אנחנו אוחזים בשופר ותוקעים בשופר. ושוב, זה לא סותר, זה מקביל. אנחנו תוקעים בשופר מצידנו, הוא תוקע בשופר מצידו. זה הדדי. אנחנו ממליכים אותו, הוא ממליך אותנו. אנחנו אומרים, השם ימלוך עולם ועד, מה הוא עושה? הוא מקבץ נפוצים מארבע תפוצות. הוא מביא אותנו לארץ. הוא ממליך לנו את מלכות בית דוד. הוא מצמיח לנו ישועה. ככה זה במלכויות, זיכרונות ושופרות. אנחנו זוכרים אותו, הוא זוכר אותנו. אנחנו תוקעים לכבודו, הוא תוקע לקבץ גלויותינו. אנחנו ממליכים אותו, הוא ממליך אותנו. ככה אנחנו אומרים בכל קדיש. מתי יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא? כשהקדוש ברוך הוא יביא את העולם לפעול כרצונו, בעלמת דיברה כירותה. איך זה? שימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. שהוא יביא את המשיח, שהוא יצמיח את הישועה, שימליך את המלכות. איזה מלכות? אנחנו ממליכים את המלכות שלו, הוא ממליך את המלכות שלנו. אנחנו בישועתך קיווינו כל היום, הוא מצמיח את ישועתנו. אנחנו אומרים, יקרב משיחה, הוא מביא את המשיח שלנו. זה המציאות שאנחנו מדברים עליה ביום ראש השנה. נחזור לפיוט של אחות קטנה. התפילה שלנו, שאנחנו באים ואומרים, ריבונו של עולם, אל נא רפאנה למחלותיה. למה אומרים רפאנה למחלותיה? כי הגאולה של עם ישראל
היא למעשה תהליך של ריפוי, ממש כמו ביציאת מצרים. שכשעם ישראל יצא ממצרים, אז כתוב שהם היו כולם פצועים. פצועים, לא רק פצועים בגוף, אלא גם פצועים בנפש. ובאמת, תהליך של גאולת עם ישראל הוא תהליך שכולל בתוכו ריפוי, התחזקות פיזית. היינו עם שסוי ורמוס. ולכן אני אקרא לכם את הפסוקים שכתוב בהם על הרפואה של עם ישראל. יש כתוב לגבי חזרה בתשובה, שבדורו של, בדור החורבן כתוב, אשמן לב העם הזה באוזניו הכבד ועיניו השע, פן יראה בעיניו ובאוזניו ישמע ולבבו יבין ושב ורפא לו. זה כשהשם, כשהשם לא רצה את התשובה שלהם בימי החורבן, אז זה מה שקרה. אבל משמע שהשם רוצה, אז בעיניו יראה ובאוזניו ישמע ולבבו יבין ויחזור בתשובה, ומה יקרה? ושב ורפא לו. אותו דבר אנחנו אומרים, הסולח לכל אבונייכי, הרופא לכל תחלואייכי. כשיש סליחה לעם ישראל, יש גם רפואה לעם ישראל. ולכן אנחנו אומרים בתפילה, אל נא רפאנה למחלותיה, שכשהקדוש ברוך הוא מביא גאולה לעם ישראל, הוא גם מביא רפואה לעם ישראל. אנחנו גם מזכירים בתפילה הזאת, בברכה הזאת, הרבה תפילות שקשורות לגאולת עם ישראל. אני לא אקרא כעת את כל התפילה, אבל בתפילה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיוציא את הזרים שאוכלים את נחלותיה. הכוונה כמובן בראש ובראשונה אלה שיושבים בהר הקודש בירושלים, שהם זרים שאוכלים נחלותיה. אנחנו גם מבקשים מהקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא יסיר את כל מי שמציק לעם ישראל, את אותם אלה שהורסים, האומרים ארו, ארו, עד היסוד בא. אתם מכירים את אלה שאמרו להרוס, כן? אומרים ריבונו של עולם, אלה שיקו בעם ישראל, אלה שהציקו, אלה שהרגו בעם ישראל, מבקשים ריבונו של עולם, ראה את צונך, האריות זרו. ואז אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, עקם משפלות לראש ממלכת. כי כמו שאמרנו קודם, אנחנו מתפללים על מלכות השם. אנחנו מבקשים, ריבונו של עולם, ימלוך השם לעולם, אלוהיך ציון, והקדוש ברוך הוא אומר, אני הופך אתכם לראש ולא לזנב. זאת הסיבה שבגלל אנחנו מתפללים על ראש ולא לזנב, למה אנחנו מזכירים את זה בראש השנה? כי זה מקביל. אנחנו מתפללים על מלכות השם, הוא, הקדוש ברוך הוא, מתפלל על מלכות עם ישראל. עקם משפלות לראש ממלכת, כי בבור גלות נפשה ניתכת. זה התפילה שלנו. שוב, לא נקרא את הכל, אבל יש פה במזמור הזה בסוף קיבוץ גלויות. נחיה בנחת לנווה רבצה, רב נזנחת מדוד חפצה. ריבונו של עולם, תנחה את עם ישראל בנחת לארץ ישראל. תוביל אותם לארץ ישראל. למה? כי מה יקרה פה? במקום הזה היא כפורחת עלתה ניצה. לא הבשילו השקלותיה. עדיין, בזמן הזה שהפיוט הזה מדבר, עם ישראל עוד לא יצא, עוד לא הבשיל, עוד לא הגיע לשיאו, למה שיכול להגיע. ואז אנחנו מסיימים ואומרים, חזקו וגילו, כי שוד גמר, לא צור וחילו, בריתו שמר. כי באמת כל התפילה כולה היא תפילה על שהקדוש ברוך הוא זוכר את הברית לעם ישראל. ממש קראנו עכשיו בקיצור את הפיוט של אחות קטנה, להבין מפני מה אנחנו מתחילים איתו את התפילות של ראש השנה. כי זה באמת העניין המרכזי. אנחנו מדברים פה, מזכירים פה את שיר השירים. כי באמת כל עניין ראש השנה זה להזכיר את האהבה הגדולה של הקדוש ברוך הוא אלינו ושלנו אליו. האהבה הגדולה שהיא מתוכה בסופו של דבר עם ישראל מוקם לראש ממלכת.
האהבה הגדולה שבה הקדוש ברוך הוא תוקע בשופר גדול לחירותנו. האהבה הגדולה שבה הקדוש ברוך הוא מצמיח את עם ישראל, מחזיר אותו למקומו האמיתי והראשון. זה המזמור שאנחנו אומרים אותו בתחילת הימים האלה. אמרנו שנדבר היום קצת על הלכות עירוב תבשילין. אחר כך במשך הזמן שישאר, נפסיק ונעסוק בדברים שקשורים למהות ראש השנה. מה זה עירוב תבשילין? זה כאשר יש לנו חג לפני שבת, ולפעמים אנחנו רוצים בחג לבשל לשבת. באמת צריך לדעת שעיקר עירוב תבשילין הוא נועד להזכיר לנו לא לפגוע בקדושת החג בגלל קדושת השבת. מה אנחנו עושים? מה זה עירוב תבשילין? המהות של עירוב תבשילין. שאתה אומר, אני כבר מתחיל לבשל מיום רביעי לקראת שבת. זה עירוב תבשילין. אתה מכין אוכל ביום רביעי לשבת. רוצה לומר, אני לא דחיתי את הבישולים של שבת ליום חמישי ושישי, לראש השנה. כי אם אתה אומר, אני אבשל ביום חמישי ושישי לראש השנה, הרי זלזלת בראש השנה. אמרת, הוא כאילו תפל לשבת. הוא תפל לשבת. אם אתה אומר, אני ביום חמישי ושישי אבשל לשבת, הפכת אותו תפל לשבת. איך אנחנו מתקנים את זה? אנחנו אומרים, אני מתאמץ כבר לבשל ביום רביעי. מה שלא הספקתי, אני אבשל בשבת. אבשל ביום טוב. זה משמעות עירוב תבשילין. להכין אוכל מערב יום טוב לכבוד שבת. כדי לא לפגוע בכבודו של יום טוב. לכן הדבר הכי חשוב בעירוב תבשילין, זה לזכור, זה אוכל שאתה מכין אותו לשבת, כדאי לאכול אותו בשבת, רצוי לאכול אותו בשבת, אפשר לאכול אותו בשבת, אם לא אכלת אותו לא קרה כלום, העיקר שהכנת אותו לשבת, אבל חשוב מאוד לא לאכול אותו לפני שבת. כי אם אכלת את האוכל לפני שבת, איבדת את כל המשמעות עירוב תבשילין, אבל כל משמעות עירוב תבשילין פירושו, תכין אוכל לקראת שבת, לשבת מערב יום טוב. אם אכלת אותו ביום טוב עצמו, הפסדת את כוונת העירוב תבשילין. עירוב תבשילין, צריך לזכור, גם גבר יכול לעשות וגם אישה יכולה לעשות. אם אישה רואה שבעלה עסוק, אין לו זמן, עלול לשכוח, כל מיני סיבות אחרות, מגיע מאוחר, היא יכולה לעשות עירוב תבשילין. הוכחה פשוטה, אנחנו אומרים את זה בכל במה מדליקים. איך הבעל שואל את אשתו, אומר לה, עירבתם? איך כתוב? איסרתם? עירבתם? הדליקו את הנר. זאת אומרת, אישה יכולה לעשר, יכולה גם לעשות עירוב, אבל אם בעל הוא קפדן, תגיד לה, מה את עושה עירוב? תשאירי לי, זה עבודה שלי, כן? אז במקרה כזה לא צריך לתת אפשרויות לקפדה. צריך להשתדל שלא יש שום אפשרויות לקפדה. אבל אם בני זוג מתנהלים ביניהם בנחת, ואין ביניהם קפדות, אישה יכולה לעשות עירוב תבשילין, עם הברכה, עם הנועל, עם המשפט שכתוב, ואיך עושים עירוב? לוקחים את העירוב, עירוב זה צריך להיות גם תבשיל וגם לחם, כן? תכף נדבר על הפרטים. לוקחים אותו ביד והם מברכים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות עירוב. ואחר כך אומרים, בעירוב הזה, אומרים את זה גם בארמית וגם בעברית, יהיה מותר לנו להפות, לבשל, להטמין, להדליק נר ולעשות כל צורכנו מיום טוב לשבת. כך אנחנו אומרים, זה הנוסח שמופיע בסידורים, בדרך כלל אנשים לא זוכרים ולא עושים את זה כל שנה, רק בשנים שבהם יום טוב צמוד לשבת, כמו השנה, ולכן צריך לקרוא את זה עם האישה מהסידור כדי שלא יתבלבל. אבל צריך לזכור, את העירוב הזה, עירוב התבשילים הזה, אישה יכולה לעשות כמו גבר, או אישה שגרה לבד, או גבר שגרה לבד, זה לא משנה, גם כן צריך לעשות את זה. אם אדם מתארח אצל חברו, העירוב שעושה חברו מועיל גם בשבילו. זאת אומרת, לא צריך שגם בעל הבית יעשה עירוב וגם אני אעשה עירוב.
העירוב שהוא עושה מועיל גם בשבילי. וזה בסדר. ותכף נראה מה קורה בעירובים יותר מורכבים. יש, הזכרנו את הטעם של עירוב, יש בגמרא, יש שני טעמים לעירוב. כן? אחד הפירושים שכתוב, למה עושים את העירוב, אני אקרא לכם מה שכתוב בגמרא, מנין המילה, מנין אנחנו לומדים את החיוב של עירוב, אמר שמואל דאמר קרא, זכור את יום השבת לקדשו. זכרו מאחר שבא להשכיחו, מה הייתה אמה? אומרת הגמרא, כדי שיברור מנה יפה לשבת ומנה יפה ליום טוב. הטעם שאומר רבא, למה עושים עירוב תפילין? להזכיר לך, יש עוד שבת. שלא תגמור את כל האוכל ביום טוב ובשבת תישאר רעב. כן? לכן, אתה בערב יום טוב כבר שומר מנה אחת לשבת. זכור את יום השבת, תזכור אותו, תכין איזה מנה בשבילו. פירוש שני, אומרת הגמרא, רבא שאמר, כדי שיאמרו, אין אופים מיום טוב לשבת, קל מחומר ביום טוב לחול. המטרה של העירוב לפי דעת רב אשי, כדי שלא נזלזל ביום טוב. אז לרבה, כדי שנשמור על כבוד שבת, לרב אשי, כדי שנשמור על יום טוב. למה היא נפקא מינה? אומר הראש, המחלוקת ביניהם, ויראה, זה נפקא מינה בין אלו שני הטעמים, דלרבה, צריך לערב דווקא בערב יום טוב, כדי שיבור מנה יפה לשבת. ולרב אשי יכול לערב אפילו קודם ערב יום טוב. פירוש, האם אנחנו יכולים כבר היום להניח ערב התבשילים? אדם שומע את השיעור ביום שני בערב, אומר, אני מפחד לשכוח, אני לא רגיל כל פעם לעשות, זה לא דבר שעושים אותו כל שבת, מה שעושים כל שבת, אדם זוכר, עושים את זה רק פעם כשיש שבת סמוכה ליום טוב. אני אעשה כבר עכשיו עירוב התבשילים. האם זה מועיל? אז זה תלוי בשתי השאלות. אם מטרת העירוב התבשילים היא לומר לנו, כבר הכנו משהו לשבת, אז זה בסדר. מה זה משנה אם הכנת את זה ביום שני בערב, או הכנת את זה ביום רביעי. זה לא משנה. הנה, אתה כבר דאגת לשבת, דחית את העבודה ליום טוב. שמרת על כבוד יום טוב. אז גם אם זה היום, גם אם זה מחר, וגם אם זה מחרתיים, זה בסדר. אבל אם המטרה היא כדי שאדם יברור מנה יפה לשבת, להזכיר לו, שמור מנה יפה לשבת, אז זה לא טוב. למעשה, אומר הבעל בן איש חי, לא עושים עירוב תבשילים, אלא רק בערב יום טוב. דהיינו ביום רביעי השנה. ולמעשה אפשר לעשות כבר את העירוב כבר בליל רביעי. וכלל בדברים האלה, דברים אלה שהם באים לעתים ולא כל הזמן, אל תאמר לכשאפנה אשנה. שמה לא תיפנה. פירוש, אל תאמר, אני אעשה את זה, נזכרת? כבר תעשה. יום רביעי בלילה? כבר תעשה. בבוקר? תעשה. אל תגיד אני אעשה את זה אחרי הצהריים לפני כניסת ראש השנה. למה? כי, איך אומרת הגמרא? מי שאומר לכשאפנה אשנה, שמה לא תיפנה? ודאי לא תיפנה. מי שרגיל לדחות דברים, זה לא אולי הוא ישכח, הוא ודאי ישכח. כי כל פעם הוא ידחה, בסוף הוא יזכר, כבר יהיה מאוחר, כבר ירוץ לו בכנסת, ואז אני אומר לכם, מוריי ורבותיי, מניסיון של רב, אין כמעט שנה, שלא באים אליי אנשים, אומרים לי, הופ, הרב, שכחנו את עירוב תבשילים. ואני אומר להם, תגיד לי, לא נזכרת בדקה אחת במשך היום על עירוב תבשילים? הוא אומר לי, כן, נזכרתי, אבל אמרתי אחר כך. אמרת אחר כך, אל תאמר לי כשאפנה שני. הנה, אנחנו עובדים עכשיו את ההלכה כדי ללמוד את הכלל הזה. זה בכל דבר, כל דבר שהוא דבר שבא לפרקים, איך אתה זוכר? תעשה. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. איך אתה זוכר את המצווה? מיד תעשה אותה. כי אם אתה מחמיץ את המצווה, אתה עלול חלילה לשכוח את הדברים. יש סיפור בגמרא. נקרא לכם את המעשה בגמרא. הגמרא אומרת, הוא סמיה. סמיה זה סומה. אדם סגן אור.
דעה ומסדר מתניתה כמד דמר שמואל. זה הפירוש מסדר מתניתה. היום יש לנו ברוך השם ספריות, יש מחשבים, יש הכל. פעם היו אנשים שהיו זכרנים באופן מופלא. היו זוכרים. והם היו לומדים משניות בעל פה, וכשהיו צריכים החכמים ללמוד משנה, היו אומרים לאותו אחד זכרן, תגיד את המשנה הראשונה, השנייה, היה אומר אותה מדויק. מסדר מתניתא קמא דמר שמואל. היה רגיל לומר את המשניות לפני, כמו טייפ כזה. מספרת הגמרא, ראה אותו מר שמואל שהוא עצוב ביום טוב. אמר לו, למה אתה עצוב? אמר לו, שכחתי להניח עירובי תבשילים. אמר לו מר שמואל, סמוך עליי. אני, כשעשיתי עירובי תבשילים, אמרתי, אני מערב לעצמי ולכל תושבי העיר. מותר לי. איך אני עושה את זה? אני לוקח את המנת אוכל שאני מניח אותה תבשילים, אני אומר, זה שלי. אני עכשיו נותן אותה מתנה לכל תושבי העיר. מותר לי. לוקח מישהו, אומר לו, חביבי, תזכה בשביל כל תושבי העיר. אני לא יכול לך לזכות, זה שלי. צריך מישהו אחר. אותו אדם אחר, מרים את זה, זוכה, עכשיו הפת והביצה הזאת שייכים לכל תושבי העיר. עכשיו אנחנו עושים עכשיו עירוב של כל תושבי העיר. אומר לו מר שמואל אותו עיוור, אני ככה עשיתי. זיקיתי בשבילך גם כן. וגם אתה עכשיו יכול לבשל מיום טוב לשבת, אל תטרח. הוא נרגע, יצא מעצבונו שהיה לו ביום טוב. לשנה, אומרת הגמרא, שנה הבאה, שוב ראה אותו מר שמואל, אותו עיוור שהוא... אמר לו, מה יציבת? למה אתה עצוב? אמר לו, שכחתי, אני אחרי עירובי תבשילים. אמר לו, שנה שעברה שכחת, ארגנתי לך, עמד לך סמוך על העירוב שלי. השנה הוא אומר לו, אתה פשוט פשעת. מה פירוש פשעת? למה שנה שעברה הוא לא פשע? שנה שעברה הוא שכח. אבל אדם שרגיל לשכוח, ומחזיר את עצמו לאותו מקום, הוא פושע. פשעת. אומר לו, השנה, לכולם עירוב לך לא. לך לא. למה אני אומר את הדברים האלה? שאנחנו נזכור. זה דבר שאני אומר את זה בשביל כולנו, נתאמץ לזכור את ההלכה הזאת של עירובי תבשילים, שנזכור כולנו שלא נגיד אחר כך כשאפני ישנה, כי חלילה הגמרא אומרת על אדם כזה שלא מניח, היה יכול להניח, אומרת הגמרא, שהוא פושע, כן? איך אמרנו, מה הכמות של עירובי תבשילים? הכמות, אומרת הגמרא, זה שיעור פת קבצה או יותר, דהיינו, מה זה קבצה? 60 גרם. 60 גרם זה בערך לחמניה, פיתה, 60 גרם. אבל אדם לא חייב לעשות 60 גרם. אדם יכול לקחת חלה, שוקלת חצי קילו. וגם בסדר. קח חלה, תעשה אותה עירוב תבשילים. זה בסדר גמור. אם אתה מכין לשבת כמה חלות מסתמה, נכון? קח את החלות של שבת, תעטוף אותם, שים אותם בצד, אלה עירובי תבשילים. אם בטעות אכלת מהם, לא נורא, נשאר עדיין כביצה, פת, זה בסדר. לכתחילה אנחנו אומרים, אל תיגע בהם. מה ששמעת, שמור אותם לשבת, אבל אתה יכול לקחת סיר של תבשיל, סיר, לא חייב ביצה. אנחנו בדרך כלל עושים לחמניה וביצה. אבל לא חייב ביצה, תיקח סיר, זה גם בסדר. צריך תבשיל כזית ומעלה. כזית זה נגיד 30 גרם, 27 גרם. אתה יכול לקחת תבשיל קטן, אתה יכול לקחת סיר. אם האישה הכינה סיר מיוחד לשבת, קח את האכלות של שבת, שאחד לשבת, את הסיר לשבת, תעשה איתם עירובי תבשילים. אתה מסופק, קח לחמניה וביצה. זה גם בסדר. כן? אבל זו הכמות של עירובי תבשילים. צריך תבשיל שלא יתקלקל, כמובן, כי אנחנו רוצים, כמו שאמרנו, התבשיל הזה צריך להיות מוכן לשבת, מוכן הכוונה גם שמור לשבת, וגם שלא יתקלקל עד השבת. כמו שאמרנו, את התבשיל הזה
אוכלים בשבת, כדאי לאכול בשבת, טוב לאכול אותו בסעודה שלישית, אבל בכל סעודה שאוכלים אותו, התבשיל הזה הוא תבשיל טוב. אם אדם שכח ולא הניח עירובי תבשילים, אמרנו, יכול לסמוך על העירוב של רב העיר. אם הוא שכח שנה אחרי שנה, שכבר לא יכול לסמוך על העירוב של רב העיר, מה יעשה? אומר השולחן ערוך, מי שלא עירב, כשם שאסור לבשל לעצמו, כך אסור לבשל לאחרים. ולא עוד, גם אחרים אסור להם לבשל בשבילו. אם אסור לו, אולי זה אסור, אתה לא יכול. מה עושים? אין לו תקנה, אלא שייתן את קמחו ותבשילו לאחרים שירבו במתנה. מה עושה אותו אדם שלא הניח עירוב התבשילים, וזה כבר שנה אחרי שנה, עדיין כבר העירוב שהרב עושה לא מועיל בשבילו? מה יעשה? ייתן את האוכל הלא מבושל במתנה לשכן. זה שלך המתנה. השכן עשה עירוב תבשילים, יבשל אותו. אחרי שהשכן מבשל אותו, מביא אותו חזרה לבן אדם, לוקח את זה מתנה פעם נוספת. כל זה כדי להבין כמה חשיבות ההלכה הזאת של עירובי תבשילים. וכמה צריך לשמור עליה. אומר השולחן ערוך, אותם אחרים שנותנים להם במתנה את התבשיל הזה, הם אופים ומבשלים ונותנים לו. ואפילו בביתו יכולים לבשל. ואם אין שם אחרים, אומר השולחן ערוך, יש אומרים שמותר לאפות בצמצום פת אחת ולבשל קדרה אחת ולהדליק נר אחד. אם, שוב, על מה מדובר? אדם שלא הניח עירוב התבשילים, ולא שנה ראשונה, אלא זה כבר אצלו הרגל. דהיינו כבר, הוא לא יכול לסמוך על העירוב של רב העיר. אז אמרנו, הפתרון שלו מהו? שייתן את האוכל שלו מתנה למישהו אחר, אותו אחר יבשל לו. אותו אישה תיתן את המתנה, את הנרות שלה במתנה לשכנה שלה, תבוא השכנה ותדליק בשבילה. כן? אחר כך, תשאיר לנו את זה, אין לנו בעיה. אבל אם אין גם את השכנים שיעשו את זה, אדם חי באזור שאין מי שיעשה, גם השכנים לא עשו עירוב התבשילים, אז אומר השולחן ערוך, יש אומרים שמותר לו לאפות בצמצום פת אחת, אם הוא לא אפה, אם לא, אין לו לחם, לבשל תבשיל אחד, קדרה אחת, ולהדליק נר אחד. מכאן יראה אדם כמה ההלכה הזאת של עירובי תבשילים היא הלכה שצריך לשים עליה לב. כמו שאמרנו, אם אדם שם לב מראש, אין בנושא הזה בעיה. יש עוד דבר שאנחנו רוצים להזכיר אותו שקשור לראש השנה, זה תשליך. תשליך, אנחנו בתשליך, יש נוסח ארוך של תשליך. עיקרו של תשליך, עושים את זה במנחה, ותשליך בנו על הפסוק שאנחנו אומרים, ומי אל כמוך, מי אל כמוך, נושא אבון, עובר על פשע לשארית נחלתו, ומסיים שמה, ותשליך במצולות ים, כל אחת אותם. מה פירוש תשליך במצולות ים כל אחת אותם? יש משהו באבונות של הבן אדם שיכולים לעבור ממקום למקום. בראש יום כיפור אנחנו אומרים, ונשא השעיר את כל אבונותם על ארץ זרה. השעיר, הוא לוקח את האבון. איך הוא לוקח את האבון? הסבר ארוך, עמוק. בתמצית, הרעיון הוא שהחטאים הם לא ממהות עם ישראל. קלקלו אותנו הגויים, ויראו אותנו המצרים. הפסוק אומר, והתערבו בגויים, והלמדו מהם מעשיהם. איך עם ישראל התקלקל במצרים? מאיפה עבודה זרה? ירדו למצרים, ירדו קדושים וטהורים. יעקב ובניו, כולם צדיקים וטהורים. ממה בא הקלקול? הקלקול היה שהם היו בתוך מצרים. מצרים, ערוות הארץ, אנשים מקולקלים, לא ידעתי את השם, זה מדבק. לאט לאט עם ישראל מתערב בגויים, לומד ממעשיהם. אז זה קלקול של עם ישראל? זה קלקול שאומות העולם הדביקו עלינו. מה אנחנו עושים ביום הכיפורים?
אומרים, רבונו של עולם, זה לא שלנו. אנחנו לא רוצים בזה. אנחנו מתנתקים מזה. זה לא עדיין תשובה שלמה, אבל עצם הדיבור הזה, שבו אדם אומר, אני לא רוצה את החטא, זה לא שלי. אז זה מחפר עליו. אותו דבר בדורנו כתוב, שאחד הסנגורות הגדולות ביותר שיש, זה מה שכתוב על יהושע הכהן הגדול, שהיה עומד עם בגדים צועים. חכמינו אמרו, בגדים צועים, ושבניו היו נושאים נשים שאינם ראויות לכהונה. שם בדור ההוא, בדור ההוא של עליית ימי הבית השני, היו קלקולים גדולים של נישואי תערובת. כתוב שהילדים שלהם היו מדברים אשדודית וכל מיני שפות של פלישתים ושל עמים אחרים. זה קלקול רציני. ועל זה היה קטרוג, קטרוג עם הכהן הגדול. הכהן הגדול שהיה כל כך שותף בגאולה של עם ישראל, גם הוא, הילדים שלו היו מעורבים בקלקולים האלה. עד שם הגיע הקלקול באותו דור. והיה עומד שם השטן על יבנו לסתנו. ואומר שם הפסוק, אתם מכירים, אנחנו אומרים את זה בהפטרה של חנוכה. יגער השם בך השטן, ויגער בך הבוחר בירופליים, הלא זה עוד מוצר מאש. אומר, מה אתה מקטרג על הבן אדם הזה? מה זאת אומרת מקטרג? זה תפקידי לקטרג. הבן אדם הזה, הוא משמש דוגמה לאחרים להתנהגות לא טובה. נישואי תערובת. אם השטן לא קטרג, מי קטרג? זה תפקידו לא קטרג, שזה המציא אותו. אומר לו, יגער, השם גוער בו. גוער בו? למה גוער בו? אומר לו, לא, זה עוד מוצל מאש. אז מה זה עוד מוצל מאש? הוא מוצל מאש, זאת אומרת, הסיבה שעם ישראל חטא באותו דור, זה בגלל שהם סבלו ייסורים נוראים. שרפו אותם באש. הבבלים היו אכזריים. אכזריים, אכזריים, אנחנו מכירים. ניפצו ילדים אל הסלע. באכזריות מטורפת. מהאכזריות הזאת, עם ישראל התקרר בעבודת השם. התקרר. והתערבו בגויים, והלימודים במעשיהם. באמת, זה לא מה ששייך להם בכלל. אבל מחמת צרות הגלות, עם ישראל נכנע. נכנע לגלות. לא כך צריך להיות, היה צריך להיות אחרת. אבל שבא השטן לקטרג על עם ישראל, אמרנו, אתה מקטרג עלינו? מי אתה שאתה קטרג? הרי זה עם הזה, זה בגלל שהם סבלו כל כך, עוד מוצל מאש. גם על דורנו אותו דבר. אנחנו לפעמים רואים אנשים ש... לא מתנהגים כדין. זה בשבת, זה בזה, בעניינים פרטיים וגם בעניינים ציבוריים. אתה רואה אותם עושים טעויות. יבוא השטן ויקטרג, גוער בו הקדוש ברוך הוא. אומר לו, מה אתה מקטרג על עם ישראל? הלא זה עוד מוצל מאש. בדורנו זה הכי מוצל מאש. כפשוטו ממש. אז זה עם שיצא מהכבשנים. ולפני הכבשנים לא לקקנו דבש. היו פרעות ושמדות. ולפני כן מה היה? גזלות וחמסים. ולפני כן מה היה? אינקוויזיציה. ולפני כן מה היה? רדיפות ומסעי הצלב. ולפני כן מה היה? הרומאים אכלו בנו בכל פה. בכל מקום שרק היה אפשר. והערבים לא היו יותר טובים מהם. ככה 1900 שנה היינו עוד מוצל מאש. שבאנו לפה, גם אם יש קלקולים, זה לא הקלקולים שלנו. זה השעיר. הוא צריך לעשות את עוונותם לארץ גזרה. זה לא שקר, זה האמת. כשאנחנו משליחים את החטאים ביום ראש השנה, משליחים במצוות יום כל חטאתם, זה לא משחק. זה לא איזה אוקוס פוקוס כזה. אתה אומר, אנחנו נערים את הבגד, הכל נהיה בסדר. זה אמירה. אנחנו באים ואומרים, בונו של עולם, זה לא שייך אלינו. נדבק אלינו מבחוץ. זה לא שייך אלינו, זה לכלוך שבא מבחוץ. והלכלוך, משול, זה לכלוך על בגד. כמו שאצל יהושע הכהן הגדול, היה לבוש בגדים צועים, כתוב, נכון? בגדים מלוכלכים.
כן? וכבגד עדים כל צדקותינו. כאשר אדם חלילה מקלקל, זה נראה כאילו לבוש בגדים צועים. כאשר הוא זכאי, אז הוא כאילו לבוש בגדים נקיים. נכון? אצל יהושע שחטא, הבגדים צועים, אבל אף על פי כן, זה לא הוא. ולכן, הכתרוג שם לא במקום. אותו דבר, אנחנו ביום שנה באים לומר, ריבונו של עולם, אנחנו לא רוצים בחטאים. זה אונס. אונס רחמנא פטרי. זה, הלא זה עוד מוצל מאש, וזה סנגוריה ענקית על עם ישראל, שעם ישראל באמת, זה לא חלק ממנו. בכל מקרה, אנחנו צריכים לזכור מה כתוב במי אל כמוך. שהקדוש ברוך הוא מנקה את עם ישראל. יש פסוק אומר, כי אם רחץ השם צועד בנות ציון. כמו שההורים הם שוטפים ומנקים את הילדים שלהם, חוץ מכבודכם, כשילד מלכלך. וההורים לא עושים את זה ואומרים, אנחנו נגאלים. זה הילדים שלהם. נכון? אומר הקדוש, הקדוש ברוך הוא רוחץ אותנו. רוחץ אותנו עד כדי כך, מכל הקלקולים והלכלוכים. וזה כל המי אל כמוך. מה כתוב במי אל כמוך? שהקדוש ברוך הוא נושא אבון ועובר על פשע לשארית נחלתו, לא החזיק לעד אפו, הוא לא כועס תמיד. כי חפץ חסד הוא, ישוב ירחמנו, יכבוש אבונותינו ותשליך במצוות ים כל חטאותם. אומר הזוהר, שהמי אל כמוך זה פסוקים שאומר אותם מיכה, והוא מכוון אותם על אחרית הימים. אלה פסוקים שנאמרו על אחרית הימים, כי זה הפסוקים שכתוב שמה, באותם פסוקים, שזה פסוקים שהגמרא דורשת אותם על אחרית הימים. והם מדרגה גבוהה, יותר מהמדרגה של יג מידות שאמר משה רבנו. כן? ושואל הזוהר, למה, איך יכול להיות שמיכה אומר יג מידות שהן יותר גבוהות מיג מידות של משה רבנו? איך זה יכול להיות? מה, משה רבנו הוא גדול הנביאים. אומר הזוהר, משה רבנו חי בדור שעוד לא היה מספיק טהור ונקי. עוד עדיין עיניהם היו נשואות למצרים, זכרנו את הדגה שנאכל במצרים, דור של חטא העגל, דור של חטא המרגלים, דור לא היה מספיק מתוקן. ולכן בדור ההוא אומרים יג מידות שהם מדרגה יותר נמוכה. מה יותר נמוכה? ביג מידות של משה רבנו כתוב, ונקה לא ינקה. פוקד אבון אבות על בנים ועל בני בנים, על שלישים ועל רביעים. ביג מידות של משה רבנו מוזכר גם דין וגם חסד. השם השם על רחום וחנון זה חסד, נכון? ערך אפיים ורב חסד האמת, נושא חסד אלפים, נושא אבון הפשע וחטאה ונקה. אנחנו עוצרים פה. אבל היג מידות עצמם ממשיכים ואומרים, לא ינקה, פוקד אבון אבות על בנים ועל בני בנים, על שלישים ועל רביעים. נכון? אז אנחנו רואים שאצל משה רבנו זה לא ממש חסד גמור. זה חסד שמעורב בדין. ועוד, גם אנחנו רואים שביג מידות של משה רבנו, השם לא מעביר לגמרי את החטאים. ערך אפיים. אין ערך אפיים, הוא מחכה. החטא נמצא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אחכה לו, אולי הוא יחזור בתשובה. כן? נושא אבון. מה זה נושא אבון? האבון, הקדוש ברוך הוא אומר, אני בינתיים שומר אותו. אני לוקח אותו, אבל הוא לא עובר לגמרי. ביג מידות שאומר מיכה, שהם כלפי העתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא משליך לגמרי את האבון. לגמרי. הוא לגמרי משליך אותו מאיתנו. זה חסדים גמורים. החסד שהקדוש ברוך הוא עושה עם עם ישראל בדור הזה, בדור הבדרה בתראה, הוא חסד עצום, עצום, עצום. שהקדוש ברוך הוא אומר, אני יושב כמטהר ומצרף כסף. אני מטהר אתכם לגמרי. אנחנו מזכירים ביום ראש השנה את היג מידות האלה דווקא. למה? כי ביום ראש השנה לא מזכירים הבנות.
ראש השנה זה יום שבו אנחנו מזכירים בעיקר את החסדים הגדולים. עד כדי כך, אנחנו לא אוכלים אגוז בראש השנה. למה לא אוכלים אגוז? כי אגוז זה בגימטריה ח'. נו, כולם מקשיבים, תעשה כך נייר ועט, תעשה חשבון, לא יוצא אותו דבר. חסר אחד, יש איזה אחד הבדל ביניהם. אז זה לא ממש ח', זה ח', קרוב לח'. לא ממש ח', קרוב לח'. גם את זה אל תזכיר. אל תזכיר אפילו לא דבר אחרי שקרוב לח'. הזכרנו בשבועות שעברו, שלא תוקעים בשופר שעשוי מפרה. למה? פרה מזכירה עגל. עגל מזכיר את ח' העגל. טוב, נו, מה? איך זה רחוק, יש לך עוד דרך ארוכה ללכת. אפילו בדרך ארוכה, אל תקלקל את האהבה בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אל תזכיר שום דבר שמפריד בינינו. אז אפילו אם זה קצת קרוב, קרוב, אחד בגימטריה, גם אל תזכיר אותו. אנחנו, זה, לכן אנחנו ביום ראש השנה מזכירים בעיקר את היג המידות של מי אל כמוך, שהיג המידות האלה הם רחמים גמורים, ממש כמו שאנחנו מתפעלים, שהקדוש ברוך הוא יעמוד מכיסא הדין וישב כיסא רחמים. רחמים כאלה גדולים שבהם אנחנו רואים את המי אל כמוך הזה, שהוא ממש מנקה את עם ישראל לגמרי. עוד כתוב, יש ספר, ספר שכתב אותו אחד מגדולי המקובלים, הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, כתב, ספר אומר, כל המידות האלה של מי אל כמוך, שאנחנו אומרים אותן בראש השנה, אלה מידות שאדם צריך לאמץ לעצמו. כן? ואז הוא אומר, דוגמה שהגמרא מביאה אותה, נושא אבון ועובר על פשע. אומרת הגמרא, למי נושא אבון? למי שעובר על פשע. מי שמוותר על מה שפגעו בו, הקדוש ברוך הוא נושא לו אבון. והגמרא מביאה דוגמה מעשה. רבונה ברד רבי יהושע חלש. היה חולה. רב פאפה, אנחנו מכירים את רב פאפה, היה חכם גדול. מזכירים אותו בדרך כלל בסיום המסכת, כמה, שהילדים שלו כולם היו תלמידי חכמים, נכון? רב פאפה בא לבקר אותו. ראה אותו שהוא חלש, ראה אותו שהוא כבר לא עלינו, ברגעיו האחרונים, גוסס. יוצא מחדרו של רבונה ברד רבי יהושע, אומר לו בני המשפחה, נו, כבוד הרב, מה אתה אומר? אומר, נו, יש סיכוי שיאמרי? לא נראה כל כך. מה אתה מציע? כבר קליתם לו חלקת קבר? כבר הזמנתם תכריכים? כך הוא אומר להם. טוב. הפאפה ככה אומר, הם מתרגלים, הולכים לחבר קדישה, בודקים, אפילו יש חלקת קבר, אפילו תכריכים. ומספרת הגמרא, יוצא רב פאפה, בני הבית ככה בדיכאון, אבל רבונה ברד רבי יהושע מבריא, הכל בסדר, והנה רב פאפה הולך ברחוב, מולו הולך רבונה ברד רבי יהושע. אומרת הגמרא, רב פאפה חיפש איזה סמטה ללכת הצידה. לא נעים לו. לא נעים לו, הרי הוא אמר עליו שכבר זהו. אומר לו, רבונה ברד רבי יהושע, אל תתבייש. דע לך, באמת, באותה שעה שראית אותי, שאני ככה ממש ברגעים האחרונים גוסס הולך למות, אבל באמת באותה שעה ככה היה ראוי. אבל בשמיים, ראו שאני עובר על מי שפוגע בי. מי שמעליב אותי, אני סולח לו. אמר הקדוש ברוך הוא, הואיל ולא מוקים במילה, לא תוקמו בעדה. אם הוא מוותר לאחרים שפגעו בו, אנחנו נוותר לו. אמרת הגמרא, למי נושא עוון? למי שעובר על פשע. מי שמוותר על מה שפגעו בו, אנחנו נוותר לו. מכאן אנחנו לומד הרמ"ק ואומר שכל היג מידות האלה שאנחנו אומרים, מי אל כמוך, נושא עוון עובר על פשע,
נאמר עליו, נכון? הוא נושא עוון ועובר על פשע. אבל מכאן אתה למד שזה לא רק הוא, אלא גם אתה והלכת בדרכיו. גם אתה תהיה נושא עוון ועובר על פשע, לא יחזיק ליד אפו, חפץ חסד הוא, ישיב ורחמנו, יש לו ספר שלם שמדבר על הדרך הזאת, איך אדם צריך להתנהג במילותיו של הקדוש ברוך הוא. וזה עצה גדולה. עצה גדולה לבן אדם שהוא נמצא ערב ראש השנה, ואומר, מה אני אעשה כדי לזכות, לזכות בדין? מה אני אעשה? נושא עוון ועובר על פשע. תמחל. היה אומר הרב עליו השלום, מניין לנו שרב הונא ברי דרב יהושע היה סלחן ולא קפדן? הוא אומר, בדיוק מה הסיפור הזה? הרי הוא היה צריך להתרגז. מה אתה אומר עליו שהוא מת? הרי באופן נורמלי האדם על זה היה צריך להתרגז. וזה שרב הונא ברי דרב יהושע לא כועס על רב פאפה, והוא אומר לו, לא נורא, זה בסדר, הפאפה התבייש. אבל רב הונא ברי דרב יהושע הוא אומר, לא נורא, זה בסדר, אתה צודק. אמרת נכון, לא טעית. מה לא טעית? לא טעית, זה בסדר. אומר, מכך אתה רואה שהוא באמת היה נושא עוון, ולכן באמת מגיע שיהיה עליו עובר על פשע. כן. יש, אמרנו, חסד לאברהם היה הסבא הגדול של החידה. הוא מביא את הדברים של הרמ"ק לספר תומר דבורה, ש... כותב על יג מידות, יקרא לכם את לשונו, האדם צריך שידמה לקונו. הוא אומר, מה אתה חושב, אדם הוא, כתוב שאדם נברא בצלמו כדמותו של הקדוש ברוך הוא, הכוונה שהוא בצורת הגוף של הקדוש ברוך הוא, ודאי שלא. אם הדמיון הוא לא דמיון פנימי, כל המושג של בצלמו כדמותו לא קיים. אם הוא כלפי חוץ, נגיד האדם דומה לקדוש ברוך הוא, ובפנים ההתנהגות לא כמו של הקדוש ברוך הוא, מה עשינו? ועל אחת כמה וכמה שגם בחוץ הוא לא דומה לקדוש ברוך הוא, אז במה הכוונה אצלנו קדמותו? על מה נאמר את המשפט הכי משמעותי שהאדם נברא בצלם אלוקים עשה אותו? הוא אומר, בצלם אלוקים פירושו, בדיוק על זה נאמר, על המידות של הקדוש ברוך הוא שאתה מאמץ. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא גומל חסדים? אף אתה גומל חסדים. מה הוא מבקר חולים? אף אתה מבקר חולים. מה הוא קדוש? אף אתה קדוש. מה הוא תוקע בשופר? לחירותנו? אף אתה תוקע בשופר. מה הוא זוכר? אף אתה זוכר. מה הוא שומר שבת? אף אתה שומר שבת. מה הוא מתפלל? אף אתה מתפלל. מה הוא מניח תפילין? אף אתה מניח תפילין. זה נקרא בצלמו כדמותו. ואז כל הספר של הרמ"ק עוסק בדיוק ביג מידות האלה, שכל היג מידות האלה הם יג מידות שהקדוש ברוך הוא בהם מנהיג את העולם, ואם אתה רוצה באמת ללכת בצלמו כדמותו של הקדוש ברוך הוא, אתה צריך גם כן לאמץ לעצמך את אותם 13 מידות שכתוב שם. עוד יש, הזכרנו ש יש מצווה, בראש השנה כתוב, לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים, כי נכון היום להשם, ניקח את הפסוק, ושלחו מנות לאין נכון לו, כי קדוש היום אדוננו, ואל תעצבו כחדבת השם ממעוזכם. יש, היה בצפת חכם גדול, מפורסם וידוע, קראו לו מרן רבי יוסף קארו, היה לו מגיד, המגיד זה מלאך משמיים, השכינה הייתה מדבר בתוך גרונו. אומר לו המגיד לרבי יוסף קארו, ביום ראש השנה היא באה אליך לא למיכל ביסרה ולא למשתה חמרה. ראוי לך לא לאכול בשר ולא לשתות יין. השאלה אם ההדרכה הזאת שקיבל מרן רבי יוסף קארו זה הדרכה שהיא שייכת לכולם, או שהיא הדרכה שייכת רק לו. וגם בשאר מאכלים היא באה אלך למי זהרבעו. גם בשאר המאכלים כדאי לך לצמצם בהם, לא לאכול הרבה. ואף על פי שאמר עזרא ונחמיה, איכלו משמנים ושתו ממתקים, זה נאמר לכלל אלמה, אבל אתה יחידי סגולה ראוי לך לצמצם. כן?
אבא עליו השלום היה מזכיר את, את הדברים האלה של המגיד משרים שאומר לרבי יוסף קארו, בשביל להסביר את ההלכה שכותב בעלה בן איש חי. הוא אומר, מצווה לאכול ולשמח בראש השנה. אבל, כתוב, לא ירבה בהם למלות קרסו, אלא תואמיה חיים זכו. אומר, אדם, אנחנו מצווה לאכול בראש השנה, ואנחנו אכלו משמנים, משתו ממתקים, אבל לא להגזים. לא להגזים משתי סיבות. סיבה אחת, זה עדיין ספרי מתים וחיים נפתחים, אנחנו לא אומרים הלל בראש השנה מהסיבה הזאת. והסיבה השנייה היא כדי שאדם לא יכבד עליו אוכלו וירדם. יש, כתוב בהלכה, מצווה מיוחדת בראש השנה לא לישון משך היום. למה? אדם הראשון ישן בראש השנה והסתבך. לא כך כתוב. כל הסיפור של הנחש, מתי קרה? כשאדם הראשון ישן, זה לא מתאים ביום הזה לישון. ביום הזה צריך להתעורר, כן? ולכן, אם אדם אוכל הרבה, שותה יין, אוכל הרבה, יכבד עליו, ייקח ספר, פאק, ישן. אנחנו משתדלים בראש השנה לא לישון, ומי שמהדר וכך ראוי לעשות, קם עוד מוקדם. כדי שלא ייווצר מצב שהוא קם בשבע, ישן חצי שעה כבר אחרי הנצח חמה, אומר, מי עכשיו אני לא ישן? מי עכשיו אתה לא ישן? אבל כבר ישנת חצי שעה על חשבון היום, ועוד ישנת מי על השחר עד הנצח חמה. אם אדם רוצה באמת לקיים מה שכתוב בגמרא, ורוצה שיהיה לו מזל טוב כל השנה כולה, צריך להקפיד בזה כבר בבוקר, לקום מוקדם, ו... להחזיק את עצמו כל היום שלא ישן. אז אם אדם ממלא קרסו, איך יחזיק שלא ישן? לכן אומר הרב בעל הבן איש חי, משתי הסיבות, גם מה שאמר המגיד לרבי יוסף קארו, וגם מהטעם הזה שאדם ישתדל ביום ראש השנה לא למלא קרסו. מוריי ורבותיי, אנחנו כבר מגיעים לסוף השיעור. כתוב בהלכה, שאדם צריך לברך את חברו. אז במשך כל חודש אלול, אדם מברך. אנחנו עכשיו רוצים לברך אתכם. שיהיה לכם שנה טובה. שיהיה לכם שנה מבורכת. כמה ברכות אדם צריך לברך? כמה ברכות? יש פסוק אומר, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. הקדוש ברוך הוא אומר, אני באמת רוצה לתת לכם ברכה בלי סוף, בלי סוף, להשפיע את כל הטוב שיש. הקדוש ברוך הוא הרי הכל שלו. בלי שמיים, בלי ארץ, הכל שלו. לא חסר לו כלום. אם הוא לא משפיע, עוד שפע כדי שלא יישברו הכלים מרוב שפע. אנחנו אומרים לריבונו של עולם, אתה ביום הזה הבטחת לעם ישראל גאולה, אנחנו מבקשים ממך ריבונו של עולם, יהיה רצון שהשנה הזאת, שנת תשע"ה, תהיה שנת תשועה לישראל. שבשנה הזאת, עם ישראל יצא מכל צרותיו, תכלה שנה בקהילותיה, כל הצרות שהיו יכלו, תחל שנה בברכותיה לכל אחד ואחד, מה שצריך, לישועה, לפרנסה, לזיווג טוב, לילדים טובים, לחינוך ילדים, לזוגיות טובה, לבריאות שלמה, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.